מחלות חנכיים הן לא רק בעיה אוראלית, אלא קשורות באופן ישיר למחלות סיסטמיות שונות. לאחרונה נודע גם על קשר, איך לא, לקורונה. על הנושא הזה נדבר עם דוקטור יניב מאייר, יושב ראש האיגוד הישראלי לרפואת חנכיים. שלום לך. שלום וברכה. בוא תסביר למי שעדיין לא יודע, מהי מחלת חנכיים? מחלת חנכיים היא למעשה מחלה זיהומית דלקתית, שבהיעדר טיפול מובילה לאובדן השיניים. נורא פשוט מבחינת ההגדרה. מה הקשר בין בריאות החנכיים, שזה איבר מוגדר, לבין בריאות של שאר המערכות בגוף? שאלה מצוינת. אנחנו מוצאים במהלך השנים גם פרסומים מדעיים וגם רואים את זה בקליניקה, קשר בין מחלת חנכיים או דלקת חנכיים לבין מערכות שונות בגוף. תן לנו דוגמאות ספציפיות. פגיעה קוגניטיבית, פגיעה במערכת הנשימה, שינוי במאזן הסוכר בגוף, השפעה על מחלות לב או מחלות כלי דם. בוודאי. זאת אומרת, התהליך הדלקתי שהוא בחלל הפה או בחניכיים למעשה משפיע על כל התהליכים הדלקתיים בגוף ויכול להשפיע ולגרום למחלות ותחלואים שונים. בוודאי, אין למעשה הפרדה. כשאנחנו מדברים על דלקת, היא קיימת בגוף, גם אם שהיא נמצאת בחלל הפה, ואותה דלקת משפיעה על ידי, אנחנו יודעים, הציטוקינים, אינטרלוקינים וכל מה שמשפיע עובר לכל המערכות. איך אפשר לא לדבר כרגע על הקשר בין דלקת חניכיים, מחלת חניכיים לבין הקורונה? מה הקשר? זה ממצא מדהים. לפני מספר שבועות התפרסם מאמר שלמעשה מציג איזשהו קשר אפשרי בין זיהום חלל הפה, אותם חיידקים שנמצאים בחלל הפה, חיידקים אגרסיביים שהם חלק ממחלת החניכיים, לבין סיבוכים אצל אותם אנשים שלקו בקורונה. כלומר, המעבר מחלל הפה, דרך הרוק, דרך שאיפה של אותם חיידקים, זה מגיע לריאות, ואז למעשה נקרא סופר אינפקשן או זיהום משני. או זיהום על, למעשה שמתלבש על הזיהום הוויראלי. זאת אומרת, במקור הווירוס הוא וירוס, כן. עושה מחלה בריאות, ועל זה מתלבשים החיידקים מחלל הפה שיורדים קומה למטה. מדהים. וזה בעצם יכול להסביר למעשה את הסיבוכים אצל אנשים צעירים, לא את אותם אנשים מבוגרים שסובלים ממחלות רקע, את אותם אנשים צעירים או בגיל הביניים שמסתבכים במחלה קשה. בוודאי. מה הקשר בין מחלת חניכיים לבין סוכרת? אז הקשר פה הוא קשר דו-סיטרי. אנחנו מוצאים אצל אנשים שסובלים מסוכרת, בעיקר סוכרת לא מאוזנת, פי שלוש יותר מחלת חניכיים. מעניין. פגיעה במערכת האחיזה של השיניים. וגם אנחנו היום יודעים שלמעשה הטיפול בחניכיים מהווה כמו תרופה שנייה לאיזון סוכרתי. אצל אנשים שעברו טיפול חניכיים ורמות החיידקים והמתווכים הדלקתיים ירדו, קל יותר לאזן את רמות הסוכר בגוף. שאלה שאני בטוח שאתה שומע הרבה. מה הקשר בין מחלת חניכיים להיריון והתוצאים של ההיריון? אז במהלך ההיריון צריך לזכור שיש שינויים הורמונליים, עלייה של אסטרוגן, דבר שיכול להוביל ליותר דימומים ויותר דלקות. אבל נשים שלא מטופלות, שסובלות לפני הכניסה להיריון ממחלת חניכיים, עלולות לפתח סיבוכים במהלך הריון. יש עדויות לרעלת הריון, עדויות לילוד במשקל נמוך, או לידה מוקדמת אפילו. כלומר, צריך לשמור על בריאות החניכיים, גם לנשים בהריון, גם בשביל עצמן וגם בשביל הילוד שלהם. מה הקשר למחלות נוספות? למשל, אני אתן לך דוגמה, מחלה שמעניינת אותי אישית, אלצהיימר. אוקיי. אז גם פה, ממצאים מדהימים, נמצא של אנשים שסובלים מאלצהיימר, הלכו קצת אחורה, יש מחקרים שמראים, שלמעשה הם סבלו קודם כל ממחלת חניכיים, מזיהום ממושך כרוני במהלך השנים, דבר שהוביל לירידה קוגניטיבית, נמצא במוח, עשו ביופסיות ומצאו אפילו את החיידקים שנמצאים בחלל הפה, גם במוח וגם את התוצרים של אותם חיידקים. כלומר, יכול להיות שהבן אדם היה יכול להימנע או לדחות את התהליך הזה, אם הוא היה מטפל בזמן ומונע. וזה מביא אותי לשאלה, איך אנחנו שומרים על בריאות החניכיים? שאלה הכי חשובה, איך נמנע את מחלת החניכיים? בדיוק, אתה אמרת, איך נמנע? המניעה היא הטיפול הטוב ביותר, הזול ביותר, הקל ביותר והנגיש ביותר. צריך כמובן לשמור על גאות הפה, זאת אומרת, היגיינה, לצחצח לפחות פעמיים ביום, גם להשתמש באביזרי צחצוח בין השיניים, כמו חוט, כיסם, להגיע לשיננית אחת מספר חודשים, להגיע לבדיקה אצל מומחה לרפואת חניכיים, ולמעשה להימנע ברגע שאנחנו נמנעים ושומרים. הרפואה הטובה ביותר היא הרפואה המונעת. תודה רבה לך, יניב.